Montag wäre auf Schimpei Briechen, aber wir haben schon Englisch gehört, dass wir uns an der ganzen Kusche von Eulam haben. Wir haben Eulam Watsche, wir haben das Kind zum speziellen Gast von Israel, Harava, Gun, Abusche, Druckschlitte. Wenn er kommt, ist er Machai, der ganze Eulam hat Teure. Es ist ein größer Kuppel, das Kind aufzuliefern, Harav Druck. Es geht ihm Chizik, bin Jona, der Joim, jetzt der Pasche von Jezias Mitzrayim. Harav Druckschlitte. למען תזכור, עשיום צייסכו מארץ מצרים, כל ימי חייכו. זוגדי משנה, מסכת ברוכס, יד הרי נרוויס. ימי חייכו היומים, כל ימי חייכו הלילויס. מצווססה, דאוי רייסה, צווי מול יד הרטוג, דמונן יציאס מצרים בפה. מידוס מקיים, מנדידרית הפרשה, פונקרישמה פרשה ציצס ומזוקת. אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. סידור אפילו סידורים וזה גדרוק, תפר דיפר של ציצס, יכוון לקיים מצווה ססה, של זכירס יציאס מצרים. נור ארן וידיטוירו תרויס גדרוק די מצווה, למען תזכור עשיום צייסכו מארץ מצרים, כל ימי חייכו. דיטי רווילס באידן, זול זין דר נויסף ויציאס מצרים, עזך וסמילפט מדמגנצן לבן. Aber es ist nicht genug, die Mitzwe von der Monen Bepe, die Teure hat gegeben, die Mitzwe von Tfilen, wo es steht, Mefure, Schleman, Tie, Teure, das Hashem, Beficho, ki beyot chazoko, Yitzia, Hashem, Mitzrayim. Zitzes, Yitzia, Mitzrayim. Mezuze, zog der Ramban, Yitzia, Mitzrayim, idaf ashtein dem Ramban, efshar bald mazke sein, apshat von Bris Kerov. Aber der Ramban zog tpo sofar, shesboi, akoine mezuze, vekvo, bepischoi, כבר האמין בחידוש האוילום וביציאס מצרים וכל פינו יישא תוירו. בדף השתיין דם רמבן, אבל ידע ראינה וייס, אז עם פרשס ציצס, עם אשתו פרשס ויומר. עם מזוזה יזדו שמה ויום שומויה, שמה ואוהב טוב יום שומויה ביסקי מאה שמיים לאורץ. פרשס ציצס, עם אשתו, עם קרישמה, עם מזוזה. והוא יזדו עם מזוזה יציאס מצרים. אבל לא מגלי בן דם רמבן. מזוזה איך את יציאס מצרים. שבס קוידש, שבס קוידש, שבס קוידש. יזכר למייס בראשיס, יזכר ליציאס מצרים. אם דיברו יש אחרוינויס, דיברו זה שונת שתית מייס בראשיס. דיברו יש אחרוינויס, יווי סידוע זכר, זה גדעין גנש דם פוסיק, זה גן איבר קוקן, צו סידוע זה פוסיק, זה מנך ולממצי. יקנת איבר קוקן רבו יסי. וזוכר אותו כי עבד או איסו בארץ מצרים. ויוציא אחו השם אלו יקחו משום ביות חזוק ובזרוע נטויו. על כן צבחו השם אלו יקחו. לא סויס סיוע עם השבוס. שוורצה וייס במזוקת. שוורצה וייס. מכאן יש לנטלייפון פונדי דרוש, אבל זה גור החושי ודרוש. זה ערן השפטר, זה ניש דזלבב, אבל מדף ערן לבדיק. חודו סגיבן נורף האינם, די שתיקל. ואז ואם סניש נגיע, סניש נגיע. רבו יסי, שבס קוידש, מזוקת אז בקידיש, זה איכר ליציאס מצרים. אלה שבוסים, זה איכר ליציאס מצרים. דאו רייס? דורייס, סנס המזוכת אז בקידי שדו מנשבות נשגידנק בכלל, זה זכר ליציאס מצרים. זכר למייס ברשק, זה גידנק מנוח. שבס, זכר ליציאס מצרים, דורייס, דורייס. ירד המון צריך שבס וניציאס מצרים? שבס קוידש. עלי יומים טויבים, עלי יומים טויבים, בידר קידיש וניון תבזוקת מן זכר ליציאס מצרים. זה הפוסיק עם פרשס ראי. אם איתן פרשע שמו ידים ברינג דיטי רפוסיק וזוכר אותו כעבד או איסו במצרים על כן אינו איך מצב שחוקים האלה. אלה יומים טויבים זה נזכר ליציאס מצרים. ווס טוצח דו, זה יפיל מצווס. קומתם על היו הפסח מית מצווס דוי רייסה דרבונון מי שוור זכו נברוך אפלק זוגן הזגעת המסוירס בשם הגרו אז ידו סיידר נחת זקס פירן זכציק מצווס. אתה זוכת מצחה וגזץ עם בני ברק תמדי חכומים, אוי זוכם ווסי ופירן זכציק, הפור אינגלה את ידר אינות גאית פירן זכציק, אבל לא יראי זה כראי זה, ידר אינות גאית אנדרן, שפטר גמנד הסופק, ווס דה גוין גמיינט, ללך פירן זכציק אותה גמיינט. סיטוצח מצווה סלמין ועל סמויל, מתאיסר פון חומץ,
איניש נורא איסוף וחומץ, בעלי רואה, בעלי מוץ, מיצרס תשביסו, דזר ועושה זה אינונד, בחוירין ומזדוקים, את כלי נקינדר, איבר קרן אשטוצח בבוטה ישראל, שנפור ואוך מפר פסח, חוויס נשבע איך ויסטוצח, אבל נרציסול דוי זכר בשבט, חוי דה שבט אם זה שנון, פויל, חוויס נשבע סטוצח דו, דוי זה הרוי קרה רוי לא, חוויס נשבע סטוצח, אה? זו ישחני כאב צ'נדון, אה, תוסו בחצוי נכון נשגעת, על כל פונים, אהזה איבר קרן איש, סידו שטיבר הסיכום ניסן, סינשתו צייסן, סידו נובסר אב דרד, אב דה פלור, אז אתה שביסו, מתאמיץ לכם סיפו יציאס מצרים. כל המעריך, כל המרבה, קפיצה חוסלוש נא מספר זאת הרמב״ם. אי ברות, ירגח גם מהנדבלת הפורש של יציאס מצרים, יגיד בלטרו במצרים. ירתום האחרון את סמסי דנך, תחוף את גדנקן. אבל קודם דפן אופלרננדיזך, אופלרננדיזך. הסיפו יציאס מצרים כנגד ארבו בונים די תורותו ירום, מדף השטיין הזה, כנגד ארבו בונים די תורותו ירום מנטוס, אז מר ופיר נשתו. סידו פיר סורטן, אם פר ידע סורט קינדו, תתאיר הזה חוירת גיוון, אז כן הזו נשפלן דמייס, אוסטזה קינד זורם הזה, אוסטזה קינד זורם הזה, כן קינד זו חולי, נשפלן דמייס, תגמור זוק תזרה בקיבות, כן מול נשגי זוק, תגיע זמן לא קומה בסמדרש, כן מול נש, אין אביל מחן, כי נשפט, עבדו לשפט, זה לא מחן, זה לא, רבה קיבות נשתגפטריב מנשן פה בסמדרש, חוץ צבאים מול היו, ערב עם קיפר, אתה מזח ציגרית נזום טונס, ונערבי סוחים של התינוי כויס שלא ישנו, חס ושולם, קינדר על אשתו מציאס מצרים, חמודה לצלן. תגמור זוג צידה, אתה כונף, תהיל קלויוס ואגויזים, קלויוס ואגויזים, אין, תהיל כאילו זוג, תהיל הללי פאפ, מיטה צ'וקולד. סידו אין אמריקן צ'וקולד, או, חמי נזיו, יו, דיגי שפט, שקושה. ויסט מרנוח הפלץ עם חזל, אז אין אתה כונת רבון אופן תהיל גוטזח עם פקינדר. הנה בפורשים זו מהדפשת הזדסטל נורדים בסיפו יציאס מצרים. הם הומריצן. אס פרגן די קשס? אס טרם וסיכופ צדצל? קוק וסוורדיר. אז הלא לי פאפ. אז היבי הסטנדר. ווסטוצר דו התינוי קויס. פרוס הזה יפיל מצווס. חד שלי שעשו עסך מצווס זה יחל יציאס מצרים. מצווס תמידי יויס. צווי מולה תוק דמון בפה. תפיל. ציצס. מזוזה. שבס. יומטף. פסח, ווס תוצחתו. שטוקי נויסה אין דטייר וסות עזה מרכז. איז דה רמס איז, אז אין דמיין פייציאס מצרים ידעו דרי חלוקי. איך דמונו בקיצרה לדרי, אף על פי וסחקי שתי נפיין, אבל תפדם זוג דרמבן סוף פרש אסבוי, אז צילבדם ידעו ריבוי מצווה זכה לציאס מצרים. אין זה חיניין פייציאס מצרים, איז הקורס הטוי ופייציאס מצרים. ורסת גיארת מוי ריחום איזה צהל דיווח זן יורצייט, אפלקט מריך זן הריחוס גדוי לדייך סייפר, ליל שימור עם האלבר סייפר איזה פקור עשה טויב. ואת גן צזח איזה קור עשה טויב, ארום אין ארום, אז תתחו נפו נשומד, הגוף, דר קרפר ויניש מהקיר טויב, זן נשפה מנשן, נשפה מייברשן, אביל נשפיר נע זה קום תאים איצן, אבל די נשומד, איזה מהקיר טויב, דרי טויזן תיורש פטר! אין ידר בנשן, אין ידר שחיס, אין ידר מייריב, נצבים על התוג מיטה ברוך הגועה לישראל, אין ידר נשמס, אין ידר עליל, אין פשטי צח פסח עליין, הווה, דיין כן אף דייציאס מצרים. יחזור אז בקיצר, זה הקן צעריכס, דוסי אין זך וסמידיו גדיין כיציאס מצרים, דיין כן אף דם חסד מרכוזי, ועד ראי משתר דויתו מתונז, אילו לא יויציא הקודש ברוך הרעיונו בנינו בני בנינו, פלק מהשווה ברינגן בשם הזוהר הקודש, אז בילומות מייעץ גיוון פארו, הביצו מקוישר זין, אידן אונטר מצרים בו, אילו מויסו אליונים, זוג דרזוי אבל נקומן כל חמלכי אלמו, כל חרשי אלמו, כל חכימי אלמו, ועד מנשגיקן, ועל אל זו סטו צח דו, איזדך משתל שלמו, אילו מויסו אליונים, אין דירי רבוס בו, אילו מויסו אליונים, איזה נגוון כושו, איזה נשתו ושמח. ונדוס את הפושט הפשט, א' רם, ווסי אילו לא יצא, הקודש ברוך הוא, הרעיון ובנינו, ווס, אז איפיל מהפכה, זה גיוון נדבל, נור מירוולט, נור גיוון דוד, הפעקת, דעמולי כמצרים, פבוס טרחתנה זה, דוס את הפשט, אין דרגע וזו נדוג, אין לא מייסו אליוני מידוס גיוון פבון, ונדרי משטר עלי נותרו יסגינו מדקשור, אם בילו מגיוון הפסים מדבור, צח גאי סיק טפס מת כישופים, ונדיקון הידיע, סגיוון היציאס מצרים, שתי תרצח גילי קצה, אין גנצה קופין ארד, אין זמד, זו קצת ג'יקן גלייב מאז דרי בשטר עלין צחריים משנה אפן הדקשורים, דרי ברותר גזוק תקייל מויציוי ממצרוי. ונפדם דיין כמרתו גונחת. דוסי אין זך, סידו הצווי תזך, דוסי נוח האלבר סייפר ליל שימורים, המדפיס נמז ענן עבדי השם, ויזוק דרשי ומיתום, אני השם אלוקיך מה שיוציא איסי עשרה מארץ מצרים, ליויס לוחם לאלויקים, זוג דרשי על מנס קיין,
יהיו זאת עבודים, עבודה יהיה, אשר יוצאי ישראל אומרת מצרים זוג דתירה, לא ימוכו ממקרס עובד, זוג דרה שנשתף אבן המקח, וניש באחרוזה, סגוון אז השיטה, ואם מתפקף את עבודים, סגוון אז השטיין, אבן המקח, עוד באחרוזה, העבד, העבד, אדוני, זה עבודה יהיה עם זוג דרה, זוג דרה ששטורי קוידם, שטורי קוידם, דפקף, דפקף, תרבד, זה עבודים, העיד וסטוט נשכמיצס, זה העבד שבורח, העבד שמורד, זה המציס בן העבד, אשרינו מטויב חלקי נאמר זנה עבודים, עבודים פום ומן, פום ומן, מי שאום עבוד יאוילו. עובד עושי נוח אחי לי כפפוס מקדב גדיין כנציאס מצרים, עובר רבו יסי סידו אדרית אסך, דרי משטרות אי מול פעל מול פעל מתנתי רגי קומם בוויזן יסוידס האמונה, סגוון שיבושים באוילו ממי אינו איש אין אמונה, דרמבן איז מפרדות, ודרוי משטרות גי קומם וויזן פררות מציע גוון זין תירה, איך תפאו מויס אוילום, שבטף הכלל ישראל, עותר קומן מחזיר זין, הטרס האמון אלו יוישנו. סגוון התקוף לבדרי בשטרות בוויז. אז ארז קיום, אז ארז עצמא יסי בני אודום, אז ארגיד שכר ואוינש, אז ארז מנה בלעבודו ונביאים, אלה יסוידס. ונאיויס אז כבון אז כל המיץ לזוג דרמבן שנאמי בלכינו, אין לנו תמחר ביצירו ראשוינו, ואין לאל יוין בתחתוין עם חיפץ מלבד זה, שיקירו אודום ויועד אל אלוקוב שברוי, כל מצווי סכו אמונו. ונאמן שאות ריכתי כאמונה, ברינק תוסלץ. לבדי כאמונה? אמונה ברינק תיר השומיים, אמונה ברינק תקיום המצווס, אמונה ברינק תאהב עש השם, אמונה ברינק תמידס, הולכתו בדרוכו, אמונה? אמונה זלץ. אמונה זלץ. איזה יויס, אז אמונה זלץ, איזה רב שטרות גבולת, אז דית קופף, פונדם גילוי, האלויקי, וסגוון נדבלת, זול מן מעביר זין, זה כלל ישראל, מדויר לדויר, תתס זול מנצלים קינדר, קינדר זהירה קינדר, לדויר אחרוין, דריבר איזדו הזה יפיל מצווה זהיך לציאס מצרים. עד כאן דברי הרמב"ן, ונדו וילך אפשר עם צווי שיילס, פעם יקום תרעיין צודם פורשטל, וילך אפשר עם הפור צווי שיילס, פה שתי שיילס, דר שתי שיילס, זוג כמר, לא מזוג נסידו ענאי הרעידו עם גגנט, הנבייס נשתבו איסטולין, אבו איז אירגון שיעורי תויר וייזר, אבל אירגון שיעורי תויר גייט מסויף אוילום והצויף אוי, פופציק טויזן שיעורי מדיגן צוולט, וזאת מזל חזך, בראש הוא שרב בול, זל זין גיזונת לא עיר אחרי מבשון, אם זוכת אומן, קום תמה ברוכה, אומן, גיזון תראי, תפרי לחרית, אבל רבוי סטולין, עם בורו פארק, ניש ידרי נווייס. ריכטיק, ידרי נווייס. פסענאי, יחרד ענאי אותוי שווה, קום תפונך וייס אגצנדרש. הוא נביל ויסנדו דשיורו, מביל קומצי דשיורו, מברנק דור חושי ורבונים, משפיע זין ברבים. תוירת, רים שטעות ליב, תוירה ברבים, סגרוי סזח. שכינה קדמה ואסיה, זוג דגמור עם ברוכז, וסידו מר ויצן עידן, וסלרנניס, שכינה קדמה ואסיה. זוג מביפול מולת נדפן זוג נדמידן, ומיקום תונדו. צן מול. צמנציק. פרציק. אחציק, ארצח הנה בידף צופי לי, זה כן נשקום את דוצא לשיעורים, הדף גנגד צנדר, שעבו סידו שיעורים פקוקו. ושתי, ויפל מול, רמן זוג, כבר סידו, אז איפל מיצס, זה יחלציאס מצרים, אבל זה אמונה, נאפסי זה אמונה. ואז אמר, פתמתה? מכן יש פשטיין מתי מול? איך פשטי אז אימול היו, דף נצטץ, נטטס מת קינדר, נזון קינדר לך, מיין תיירה קינדר לך, סידו הבא שפר עבדר ולט, ונר פיר די ולט, ונגיד שכר ואוינש, נזוזביס נה ידע זך זצח, וידע זך צולצח, וסגוון חודד פה מיין תתן, מיין תתן דיית פון זין תתן, וסגוון סיס, דויר דויר, סגוון היציאס מצרים, סגוון העמה, סיידו? נוח המול היו, ואיז, דרך המול, ידר אין דפרי, אין ידר בנחת, און תפיל, און ציצס, ומזוזר. ווזה מקשיי הבנה, קשיי קליטה, נוח המול, נוח המול, נוח המול, און הפורשטל, אין איפה נזרח וסיפרו, דפשט תלמיד אפוס פורשטל, עדי קינדר זון זנדי ג'אבס. פרבוס, פרבוס. בלת תקרין הפורשטל. הייתה פרנס אין איש צידר נחתיים, ווס גייסת מחה הפורשטל. כך זוג, סידו הפוסיק אומפן כפרשס בוי, ווס קיינר פונדי רישוינים ברנקטוס נשתף סידר נחת. בוי אל פאוי כאן יכבדת איסלי בוי וסלב עבודה ממן שיסי או איסו איסא אלה בקיר בוי ולמען תספר באוזני בנכו ובן בנכו איסא אשר הסללתי במצרים וסו איסו איסא אשר שמתי בום וידעתם כי אני השם ברנק תמיר אין רישן זול ברנק אינדם פוסי כפסי דנחת נשתו דוס גית אברנציו דוס גית מנהנת מקיים זה למען תספר באוזני מיכו אלה מיינה תספר זה סיידר וסיידר ניש ריכתי אפסי דנחתי דו אנדר פסוקים למען תספר זה רנציו Menschen gucken auf mir, gleit man nicht da, effen Rischreunim, effen Rambam, Ramban, wo sie will, Zifri, Chinuch. Rabboi sei. Favos darf ein Hasif in Mitzvah savdem. Favos darf ein Hasif in Mitzvah. Emune ist der Sach, was ist nicht kein Seichel Sach. Wie viel Mola, Mensch, habt nicht, was man redet mit dem? Ich komme noch ein Kashi.
אימיון שמפשטיין עמידה פסח מצווה סף אמונה, לא מזוג מפשטיין שם. פבוס יציאס מצרים, פבוס נשמע מדר סיני. מה מדר סיני שי סיין רמב״ם, סיין רמב״ן. רמב״ם רד לגבי דין אמונה עם מוישה רבינו, אבל רמב״ן משמע בכלל. דיאגילו יבוסי גיוון, אין מי מדר סיני, היא גיוון קלורר פו יציאס מצרים. יציאס מצרים היא גיוון דוחו איסו איסו מויפסים. איסטק, גיוון הזה חו איסו איסו מויפסים, וסיכימו נש גיוון, וסיבט נשדיים, עוד גיזן הסדר בשפר. אבל מה מי מדר סיני, יש גיוון דוחו איסו איסו מויפסים. מות גיזן דמי בשם! מות גיזן! את הורי סולדס! פורכו נשמור זום! או בכלל שיילה! אבל גיזן דמי בשם, מי שגיזן שכר ואוינש? מות גיזן אלה, יסוי לסיים. צריך להיות מגיזן אלס. אבל גיזן דם בשפר זה את מן אלס. או בכלל שיילה, פבוס אלה מצווה, סיניש זכר למעמד הר סיני. זוזן צבאים על התורה, מצווה ססף, זכר למעמד הר סיני. תפיל זוזן זכר למעמד הר סיני. אם בקידי של מזוג, זכר למעמד הר סיני. זה את החוי סמודנה, אבל זה נצוגי ואין זכר לציאס מצרויים. אבל דוס מן שיילה, פבוס. פבוס די מצווס, רמבן זוכת, פבוס ידוע סך מצווס, זה איך לציאס מצרים, סוידס האמונה, פרגר דייר שזך פבוס דף נסך מצווס אבדם, פבוס אומר, דף מוצדמון אין ידע מינות, מוס אומר, חפ נישט, הוא נעים מדף שנסך מצווה, פבוס נישט, מה עם הדר סיני? ויזוק די תירם פרזס וסחנן, כי שאלנו ליום עם ראשונים אשר היו לפניכוס, דה מצווה, אף יד נעין אפונונז, הריינקלרין די היסטוריה, הריינקלרין, שאלנו, ליום עם ראשונים אשר היו לפניכו, למין היו עם אשר בורו אלוהיקים אדום על האורץ, למקצה השמיים ועד קצה השמיים. אני יוקה דובור הגודל הזה. צידנס גיוון נוחם על הזזח, דיתרת שין זונג ווס, ולחזח. אוי, הנשמע כמו יבוסי הנשמע כמו יפי לסיניש גיוון, אין עוד פרובירת ממצי זיין עשיס גיוון, ולחזח. השום האום, כויל אלוהיקים חיים, מדבר, מתוי חויש, כאשר שומע תורה טובה יחי. צידנס גיוון נוחם על הפולק אינדרוולט, ווסגנשטנן לב מהברג, ונסגוון חוישך אונון והרופל ואיש בויר עד לב השומיים, ומערת כוילס ברוקים ואונון ושויפו גודל, ומערת כויל אלוקים מדבר ופה יכול לשמוע זאת. זאת מסגוון, הפור מיליון מנשן זה נגוון אותנה, נושים נושים וטף. צדנס גוון נוח אמר לזה, מה מת חוץ ומיים עד הר סיני? זיכר נשגוון. נשנושא נשגוון, כי אין הפרוברת נשדצל נעשיס גוון. אם אין תזום היסטוריון ונשגוול דצלנה, זה אובן בזה, היסטוריה, מסדרים שלו, יקימן צזה. מכן יש ממצי זן הזזח, יכו אמול גיירת פנה בלצ'ובר, גיקן הראש קאט אין אודו, ועושה עוד הצילט, ונגוון הבוחר פונח צניור, יזעמו לזה גשתן ללב מברג, ונדרי בשטר צריך מסגל לגוון צייה, מתנוח פוף ציק טויזן מנשן, ונעלה זה נגשתור במפמורת, ונרז גיבלים לב. יו, אז הוויץ, כן ידע רי נחזוג, ידיטי רות מייסים גיל לב גיוון איך תפדם, דרי בזוג דיטי רי, השום האום, כוי ללויקים חיים, מדבר, מתוי חויש, כאשר שומע תואטו, ויחי, ווסי ויחי, דגן צרפול, כי גיבלי בלב, תצל תוס די קינדר, נשתי נזוג, און, אה לזה נגשתור, מוניח לב, ממש, זה היום יחייך דו, שליגנר. נשגוון, נשגוון, קיינר זה נשממצי, קיין פולק נשממצי, אז הזך, זה גבולת ממצי זין, מכנישט, זה נזכאין זמלן זוג, לא מזוג די קינדר, הדרים שאתה אין הזוג, זוג נשמעני קינדר שישקורי, פטרי נשקנקופ, זה גייט נשט. נתאיר אז ממשיך, אוי הניסו אלוהים, לא בואי לקחס לגוי, מקרב גוי, במסויס, באויסויס, במויפסים, במלחומו, ביות חזוקו, בזרוי הנטויו, במוירויים גדוילים. ככל אשר עושה השם אלקיכם במצרים לעיניכם, צדנס גיוון היציאס מצרים המול, אבו, אבו גיוון. דם, צפר די יקינים, בלט, בלט גיית מנרופי מצרים, ורד, ורד, בלט כמו קום דבר, בלט, שתלט, עוד סבלון איזה ביזל. צדנס גיוון היציאס, זוג דיקטוירי, אתו הורי סולודס, כי השם הוא אלקים אלינו ורד. דיקטוירי ברינק צווי מקוימו, זו דרי בשתור צח מסגל לגיוון. מה עם הדר סיני היציאס מצרים? או בביחר גיזוק, מה עם הדר סיני גיוון קלורר? או בכלל שיילף, אבו זדף נסך מצווס אף אמונה, ונאי מדף נסך מצווס, אבו נשמע עם הדר סיני. רבו יסי. פייר זוג דמטר עצבי לכך, נו וייזן ויב שטר, כי צייס מצרים מתאמונה גי צזמן. מזוג תז מגוון המול, נשטוף מבריס קרוב, עוד מגירי דוטן, הסטריקי ורבק הידוע, איז גוון התלמיד זיינר, איזר איך גוון דוטן. איזר דבריס קרוב, איזר ריבר, תגזוג ווס רטיר, עוד מנים גזוג מרטף רמבן סוף פרשס בוי, עד הרמבן זוג תז הכוינה מזוזה וכבו בפיסחוי, כבר אמין בחידוש אוילום וביציאס מצרים. וידו יציאס מצרים, אין קרישמה? הנה מזוזה, מזוזה, מזוזה עידו שמה ואוהב טוב היו עם שומעי הביס כימי השמיים על האורץ, פרשס טיצס נשתו, אבו עידו יציאס מצרים אינדי, או דר בריס קרוב צוגי גיינץ עם שפע, רויס גינומן, ליבגי הצווייזן, הנה וניק. אותו בביזנה, דר רמבן אף מפוסיק, שמה ישראל, השם אלוהיקנו, השם אחד, זוג תבבוס מוישה רבינו, זוג דו אלוהיקנו, על המול מוישה רבינו, חומש דבורם, זוג אלוהיקכו, או דר אלוהיקיכם, הרתוך צודיעין. מוישה רבינו מאינת מרמז זין יציאס מצרים. אזוק תשמע ישראל, דארת, נמטון, זית, גלייפט, גלייפט, השם, וסומעה וארץ,
וסער זה אלוהיקינו, אלוהיקינו מיינט ארדו גוון דר סרסו, דר שליח דוחה מגוון על האויסיס עם מצרים. זאת אומרת, אז איך מתאיכום דוח גזן צוזמן, ויפלרס תקיף בעלי חוילס, בעל הכוי חויס כולו, משגיח על מונזו השגוח הפרוטיס. אין יציאס מצרים. אלוהיקינו, איך מתאיך. איך זה השם אחד. אז עושיס את הרמב"ן, איז לי קטרני נבור את אלוהיקינו פון שמה ישראל יציאס מצרים. דרי בזוקטר, זה הכוי נמזוזה וכבור בפיסרו, כבר הם מחידוש אוילום ביציאס מצרים. ואין נבור את אלוהיקינו שתי יציאס מצרים. צריך קוק דבי וייט אמונה מת יציאס מצרים גי צוזמן. דר פוסיק פון אמונה פון היית, ווס האינגה לפון התוג, שתית משן לבן זה עם בית, ומדוק קרישמה לינן. נגן צל לבן גיית ממידן. צבים על התוג דאור אייסן, קרישמה בקורבונס, יחוף הזיזוקת. ונקרישמה של המיתו, כלבוכים על זיחוף הזיזוקת. אנדר שדוק דגמור הזה המיתו הרמיס, הזה וישלופם והגוי, והגוי. חד שנשתעזו על זה דור מידים גרטל, קרישמה של המיתו, בדוסך, נשתי עד הרינר. עובר, עובר, חודש, חודש. חרף פיפיוס. על כל פונים, לאחר אירח יומי ושונים, לא סמנו בדיבלט מדם פוסיק. זה עושה פוסיק פונאית, שמה ישראל. דורת ניזה איך מרום איזה יציאס מצרים. אמונה מת יציאס מצרים גית, אז זה ישתר קצוזה מן דרמבן זוכת איכת. פבוס שבס קוידש איזה איכה ליציאס מצרים, זוכת אבל עבוד מגזס, איזה איכה למייסה בראיש, איזה דרי משתת בשפן דיבלט. זה התוג ווס משרית אויס, הדיבלט תיניש קדמוין, דרי משתת בשפן. עבוד מגזן דמי, יציאס מצרים. ידרי בר התוג ווס, התוג פון אמונה, אין בריאס אוילום, מוזו זה איזה איך על יציאס מצרים, ועל יציאס מצרים מגיזן דמבוירה. אמונה מת יציאס מצרים גית אלמול צוזמן. שבס קוידש, מייסה ברישיס, יציאס מצרים. שמה ישראל! השם אלוקינו מרומז יציאס מצרים. ונדימיצלף ונמונה, דרש את המצווה, ונוי חשם אלוקיך אשר יציסיך אומר את מצרים, זוג דרמבן, ולא יצא עושו משום, עוד בביזן זה, עוד בביזן זה, הווי אלוקיך, עוד אותות מגזן דמי בשם, איז נדימיצווה סמונה דמונת יציאס מצרים, אין דם פוסי כפון אמונה, אין דם תוק כפון אמונה שבס, זוכו בפבוס נשמע מדרסינה, רבו יסי, דר תרץ איז פושט, פושט, סידו ויודעתו היועים, וסידו ואשיבו ישראל לבובך, כי השם הוא אלוקים, בשמיים ממעל ולא רוצים תוך הסנאויד, סידו צבי חלוק עם אמונה, סידו ויסן, ויודעתו, סדוב השבוע ישראל לבבך, הרייני מן הנארצן. אם ויודעתו היו, אם דפן נשתסך מצווס. אמן שנשתזק קשה הבנה, ועושה חפ נשת, ועושה כחן שכן נשת חרשתיים, ויפל מולו, סדוב אין מצווה, נשפגס מים עד הסיני. סגינוג אין מצווה. רק איש אומר לך, הוא שמור נפשך, הוא מאויד פנטיש, כך עשה דבורם אשר הוא אינךו. ופן יסור מלבובך, כל ימיך יחו ודעתם לבנךו ולבני בנךו. יואים אשר עמדתו לפני השם אלוקיך בחוייך. וזוג דרמבן שיעינינו וליבנו שום כל היומים. סמיץ לצגידן כמיים בדף סיני, נשפגסן. כדי צוויסן תירה מן השמיים. או ברכת כדי יסויד האמונה, עוד גזן דמי בשנדות. עתו ראיסו לדס כאשם הוא אליקי. או בסגוון המים הדנבוי, פורחוס נשמוסו, מזעבד וויסן מרדמם מסמונדות. או ברוויס דרגוף, אותה אקסטר שפרח ווסף השתית. דרגוף דף אפס בחוש, אף דיבלט. דר מתון איפה יציאס מצרים מסגוון, אז יגוון השיר כלולי נמונה, חוף הזה השיר כלולי, ישיב את זה דו השיר כלולי, יבייס דמוסק, יו שיר כלולי. יגוון השיר כלולי נמונה פונדם בשפר, בתוי חי חי החיים, אין די ולט, אין די גלוז, ויזוק בן, אין די קאפ, אין די קאפ, עוד מגיזן דם בשפר. מות גיזן, מות גיזן. תושא האקסטר המתונה, הפצמי ישב זה, אין ארצן די אמונה. דריבר דמיץ לצופורשטל. דריבר דחופץ חיים זך צולח, תימית מעביר סדר זה, אין פרשס ואירו. צריך צולחת, ועושה צריך צולחת, אז היא תפן לרנדי פרשס. מות גזור כתפס מדישכין, זו זכות מצפרדי, זו מדישכין, אז התחרטומים, זה נגבין, זו כפים נכבודים, אז זכות מצ'נפסן, ונימיתן זה איפטון קרצן, וזה שתיים פרפרון, זה איפטון קרצן, וזה איבן זכון קרצן, זה נשגש מק, אבל זה קרצן זה איך דיפלייצה, דו דרש חבר קרצן דיפלייצה, ונדר חבר, יגיבור אגרי סרשים, איפה קרצ ראי. אבל זה גמוס גני לווינקה לצימר, אבל זה שמן זך. במסורת זה גימחת, אז העיגולום זה גימח פבוס, ועל ידע אינם קרצת איך דפלייצה, אבל גמוס זין, רום נרום, קרצן זי, איך קרצן דפלייצה. קיצר, צריך צולחת, פספונדי חרטומי. אבל אז זה דפן לרנדו. עיררת, וסנרגי הצבא, שבו יסו לבבך הוא אמונה, אוי ויפל מול פגסת המנש, אוי ויפל מול פגסת המנש. דר דמו, גדאים כשן הדרים של אפיר טל, צנרות נשקין טיינס, צנבשר, הוא נפגס נוחם, רוטשן וייטר טיינס. רוטשן, אין עמחת מפס, זוכת מפס. זוכת מגזוק, נשתר דו גזוק, צמן השומיים. הוא יחריך תיק, פגס, פגס תוך מן השומיים. לא יתם שלחתם, כי הוא אלי, כי... אמן, וסנגי הצבא, שבו יסו אלו ופכו? דוי, אוי דף מן חיזוק, אוי דף מן חיזוק, נוחמון, לא נוחמון. דריבר, ירבמר, כתה, דריבוי מצווס,
דריבו עם מצווה זיזיך לציאס מצרים, ועול דיאר בתין אמונה איזדה, ושבו ישראל לבובכו. יבי סתם, זה הרויזדה אבי עזרי. אבי עזרי, זה הרויזדה אפן רמב״ם. הרב שח, את גפרקדות, את גפרקדם בריסקרוב, בריסקרוב, אתם גזוקת אותו, גפרקד זיינטטה. רב חיים, ועושה די מצווה פון אמונה, זה תוכל פה שתי ידיע. זוכת מר, איר גלייפמר, זה שתי דופה איך יצטר, איר גלייפמר? איר גלייפט, השי נזח פון איך. איר גלייפט ציר וייסט. זוכת הפקט, איך זה, איך זה. זוכת מר, זה דו אגרסר הפקט, פון דמה, זה דו הבוירה. זוכת מר, די ולתי גבורם פון זיך עליים, וזיך גבורם. אז עזון. אז המנש. זוכת שיין אט גזוכט אט שיין פיימפרט וואס אט פיימפרט אז רפחיים אט זוכט זיין טאטע ביז אלייבי אט גזוכט אבוס יען די קצח דעם די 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 אבונה דאָט נייט צחון אמונה אין זאכן וואס מפשטייט נישט דאָט ניט אקדמיצ אז רפחס קלמ שטיי קומט מיט אבי עזרי צום שמוע סי שיב און אט צפוגל אין די שיילה אין אט ממש אט צח גרקט אב די שיילה זוכט פשטייט נישט די שיילה די שיילה איז שאיקט ברנגט אלס נאך חינוך שאיקוו בנפשו איז שו אמס קיין די מיצ אמונה איז צו זיין לגן ארץ דוסי דה ארבט. רבו ישראל, לא מראה רוב גני מצרים, את מפה שתיים בעשר דיגן צזח. ארצחצו. ימי ירווי סספרוי, עוד גימיין, תעשה וידי סחמן של מיינן, מילה פטטוק, סידו עבודים דו, ירווי סנשבי זה איזה גיקומן דו, או בו סידו עבודים, ימחת נזה ווס מביל. ירווי זווס די מצרים, אם ימחת מדיד, ירד שנשתן, עבוד עשה ביניין ווזום גימחת, יו, עבוד עשה ביניין, ונעבוד כל עבוד בסודה, alle mine einpflanzen beimer mit alle kidneys mit alle sie sitzen fuß auf fuß rechen hat sie gerettel und sie doch auf dem do so haben sie gegeben machen alle mine arbeiten kerngassen ihr gekehrt einmal gas und wir lassen nicht herumwaschen kerngassen zwei wochen und sachen herumwaschen wir kennen stehen in deine dalle dames nicht dalle dames verfertig kam es ich weiß was sie gewogen von ihnen so haben gedacht sein better sehr zu mir hat zu es machen rein machen eiswasser machen kaltwasser er ein er kann sich nicht herumwaschen nur darf machen von jenem wasser nur das passt doch von beime susim gmalim chamoirim bohor bebiko und geschrien auf sie in gescholten klolle schnell ba sie die lagers schreien keles Und sie sagt, dass man tut, was man will. Tut, was man will. Will der noch eine Sache? Sie weiß, sie tun bei Chaim, die Nafsche, die Lodom kotzo bei ihm. Am Mais, Lemoschel, am Mais. Ihr kennt doch mal am Mais. Sie brecht davon aus. Sie will noch ein paar Dugmoes von bei Chaim, die Nafsche, die Kotzo. Sie tut Sachen, was sie schreckelt. Hat man gegeben, Iden, sie sagt, Eisig, nach reinlegen in Puschkalach, ohne Anton, als ich ein Chikes. Also, mit der End. Zehn Schor Atognebach darf er reinpacken an sich Meisen mit Kulmini. Und er spürt schon, als wäre ein Robot sucht, er hat schon nicht gemerkt. Und der Mitzri hat einen neuen, er sagt, gut, er macht das immer nicht. Morgen kommst du zwei Schofier, das verträtig zwei Minuten, jeder Minute noch ein Schor. Ist doch mit wem zu reden, bechlall. So haben gemacht, dass ich Freilichkeiten bei den Echt, die Mitzri, gestrunken Bier, alle meine Maschkues. Ist um sie nicht gehabt, kein Lektor, also wie sie da, Baruch Hashem. יבוס הם זה גיטון, הם זה גילק תידן, ידע פה מטר העיד, כאילו זה סטנד, מותם גילק את ההליך תפן קופ, מותם גזוק, דו זה זה מצרי ושתי דות נעים וינקל, אי בדו רירסך, די קומדי כפיר שור, גיטר דירה שני דו בדיקופ, אז אי בדי חבר'ה דות נירנר, וי איזן זה דות, ואיש אני מרוף זה אף אנגליש. יו, די גידר השני דך, איר פשטט, הקלוץ, יצ'נגרת השיטף ונה סטנד, שתית, זה בא הקלוץ. mit dem Licht auf dem Kopf. Schon gleich. Ein Tag ruft man ein, da geht er rein in ein Office, er steht dort, Chayo ist Terf, er versteht schon, da geht sein Freilach, er geht rein in wenig, sitzt da Mitzri, trinkt da Gloss Kave, er sagt ihm, ja, Chofa dir a Tafkid, a Chushiv a Tafkid, du gehst erst in den Wald und du kommst zurück mit zwei Nemeirim. Nemeirim, als kann Omer? Nemeirim. זוכט ער מיט וואס קומ איך צריק? וואס דו זוכט עס נישט גייט, עס קומט מיט פיר. זוכט וואס דו זעמען אין זיין דלאך? אדער איך קומט מיט זייער זעמען קומט מיט מיר. עס זען אַ חמייסע. ימייט עס אתם גאלפן? יער ווייס ווי פיל אידן און גדאַפט שטארבן אין די וועלט דער נבך מיט פאַט פרוד אין מובס צחאפן און נעמט מצליח ווען צחאפן, אדער מן גיגם צו זך שפילן צעזאמען מיט דעם נומער, זעמען מיט דעם נומער צרייסט מפשטיק לך מיט גיפאַצ. ולך נשמח האמס טראומה, לא מרוב שטנדו.
מיתוד ווס מביא. נבח, גימחת ונעידה וסר טרגר, צבל אפשור התוג, נישתי וזה קלטר, איז, אז דורשתי כמית, אז גימר אפסוק, אפי נפינות, יכבל פסטרינקן. זו כתרם שוויג, אז תקיר נוח צווי שור. טוב, אז רד נימר, כזה נוח פי נפשור. נבח, דו דחי סיק מדווס, אבל לא סתם נשטרינקן. שינגר, אתה זזח. הו, מינם תקינדה לך, מבב, זה עניין, מלאק, זה עם בניינה. סיזה תויס מיתות ווס מבין. דבא שפר קומן גי קומן מבביז. אין עד מהמול גפרק תבוס. די מקויס דוסי גוון דגן זזח. זום גילית נזי פיל יורון. זום גיקור אבוך הפאצ' עליה. דוסי דוס. זכם נן. דבא שפר אותנו גביז נדוג מדוי נישת אוי לא מגמול. אוי לא מגמול איזה אוי לא מגמול. דוד מצול צח יד הזח. דוד מגביז נורא דוג מביס ארבט. כדי וידעתם כי אני השם מיר זול נרנגב מן ארצן. עשי צול צח יד הזח. אבל גיית אמר לזה פורשטל. סצחון גיימא כסדם, זיצת המצרין, זה אינשטוב, אפוס, אף אפוס, אז זה קנאפה, קנאפה ורופטמן, קנאפה, יו? זיצת, הלז דוט נין, די הצייטון פונדי מצרים, אז דנובי פונדי אידן, מוישה רבינו זוקת, אז דר יאור, דר תאיך גיית הרנחפן, זום דור גידין דם יאור ונדם סה, דר יאור גיחב בדייר שתי מקה, דר סה בדילת סה מקה. אר לך צחוי, זה שדרן זה גוף שוק לצח פונד לך חראי, אז זוק דר נובי פונדי אידן, לרוב פונד זינן אינגנצן, הר תונגי ונזגות, הר שטרפן זין מול פרדם. אין מיט נשפירטער אז רוט בלוטין מויל. ווייל וועסט אז מאק אז דעם יעדער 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 זאך וואס איז נאס איז געווארן בלוט. די שפייך זי געווארן בלוט, וועסט נישט פון דעם. די שפייך זי געווארן בלוט, שפירטער בלוטין מויל, זוכט דער גיטער שאל דעם ציין דאָקטער, זוכט דער יענער וואך דער גענומען 200 דאָלער, ווייטער דער צון. גייט דער צו דאָט און זאָל שווינקן אין דעם מויל. זיי האלט בלוט. וואס פאסיר דו? זיי פצקלאן אין דעם ביניען. אין מיטן זיי נינגל שרייטער אין מיטן זאך רומוואשן. ruf da zolle ruf da zolle was sie bei zwar gewohnt gelegt zeif auf dem kopf und hat gelegt wasser auf da wasser gewen blut ist die ganze kopf gewen zeif mit blut und der mensch sagt jaffen die kopf sucht da zolle ich gestorben und die frau schreit vom koch was war verstunkene fisch hast du gebracht sie nicht verstunkene fisch die poschet blut also aber wie soll sie nicht genug ist bei zim bewohnen so tongen tropen von die eizim was sie gebaut haben ihnen oder von eizim oder von bewohnen oder von stein oder von holz dumm dumm der מצרים בית נוח אמינות גית הרב פונזינן. אצל שטוב צבוס, אוי, ויש שנוב די, אינדי, אינדי. אין דן גנצה בגודים, אל זה בלוט, נסי בלוטיקט פון אלה זייטנו, זהו שפייט בלוט, ואז תו צח דו. אינם תפאו קיילים, לידי כקיילים, אז אוקטיים פרו, איך גאי לאיפן צום תאיך, איך גאי דווין אין צוגות, איך אברינגן אביסל וסר, אגיד תרוס מצרים, אלה שכין מתזל וזך, ווס פסיר דו, די, די אלה צינוירס פן דה ביניין, יגבור דו הבלגה, Er hebt uns zu gehen, nennt er zu dem Teich, im Mitten hebt uns zu stinken. Sie stinkt. Die Teire sagt, die Dogo ist gestorben, sie gewinnt als ein Reach Neuro, Kilometer mit uns gegangen. Und er meint, dass ich bis dahin gestorben bin, ob es ein Pferd, ein Gasleben. Ich weiß, mit Flakfung, mit Wogen, mit Pferd. Ein Pferd ist gestorben. Und im Mitten ist er Pliss. Polizei, wir lassen dich darüber. Ich sehe nach Achmolog, wenn die Schreine geht zu tun Pliss, er sagt, ich verstehe nicht zwei Sachen. Zwei Scheile sagt er, also Lampen. Der erste Scheile, verwurst. פעמחת ירדו דיווג, ימחת הטרפיק, ימחת הבלגן, מרום הפרובלם, מרום הצורה באונזין, שכונה, אל תגיבו עם בלודות, מבייסו איפה ספסיר, מגיעי דוון אינסום גוט, מדף ברינגן אבסל וסר, זאת הבייביס, מדף וסר! ונדצווי תשאלה, זוג מיר, דיין אור, דיין אונזין פשטופט? ניש פשטופט. זוג מדו שטינקס נישט? Sie müssen nur, dass der Pferd gestorben hat, Gasleben. Was macht der Stutz, macht die Traffic, die Balagan? Geht seit, verschert euch die Pferd, die gestorbene Pferd. Sagt er ihm, du Pferd, du. Kein Pferd ist gestorben, du bist der Pferd. Dein Gott ist gestorben und er stinkt. Er geht zu den Mitzrim, er erzählt sich, eine Mitzrim, er sagt, Jloba, er sagt, ich will sein, er sagt. Er geht zu, er geht, er knackt die ganze Pliesen, alle laufen rüber, wir kommen zum Teich. Gott ist gestorben. Und ein Engel sagt, Tati, und mir gesagt, 20 Jahre, du sie Gott, Gott kann sterben. Er hat nicht so zu empfen. Verstehst du, ein Munde von 40 Jahren ist ihm gegangen pfeifen. 40 Jahre macht er das Auge schon zu dem Teich. Er kuscht den ganzen Weg. Und ihm mit noch ist euch Gott. Und er hat dann grob ein Zwiebel, ich sage euer. Ihm mit guckt er auf den Säger, schon vier Schor arbeitet er da. Hat nicht gewasser. Er dreht sich aus, er trinkt Wasser. Sagt er, komm her, gib mir Wasser. Sagt er, du schweigest, aber komm her, noch zwei Schor. Toma, nicht, da kommen wir noch für jeden Schor. Der Ried sagt ihm. זה כבר מפקרת. צוקת להם, דו חוצו וזמי נבד. זה אנחנו כיוון עבודים. ברינגה לדיווסר שרל. לגיטר עם דיווסר, סברת בלוט. צוקת בלוטו בחגינוג. אל זך מדמר, ופטו סריק, סברת וסר. צוקת קומה, גיבוס תביס לך. אונטרה, אונטרה דקה. אונטרה, אתה צריך בעלתן, בעלתן. פום ומבעלתן.
פון ומן באלטן טייר ברידר פון ומן צו ביסט לך ורטו סריק בלוט זוכ תקום מהר גיסטון הגלוז גיסטון הגלוז זוכ בטרינק אז דמיצרי זוכ תומי טרינק זוכ תזוכ דמם אז לא שירוס בלוט צו וסר זוכ תם וסר וייזמיר נבח דריד עוד גילף מח הזה אז אי איפה נדמול וייזמיר זוכ טרינק צו בלוט זוכ תקום מהר לא מרגים צווי צווי מי זוכ מהן קשים צווי איזה חי יו פונדוגה דאויס בלוט פונדובה ihr mit gesehen der meibersten revoi sei mit gesehen der meibersten ihr kennt mir was wir sein von mann wesen die wasser für den nos sie haben aber der boss sie haben aber der boss also in ganz mit rein ihr wisst doch riesige monedos gemacht haben wir getroffen hasal find die regel was du zu kommen gemacht hast und mehr kein niedisch nicht nicht geworden bei der sorge aber ihr seid der meibersten Die Mitten haben die Eden gehabt, die Mitzrim haben gehabt, die Mitzrim legt da rein die Hand in den Käschchen, man nimmt da raus das Star, nicht das Kleingeld. Das Star, bleibt das Wasser. Die Eden haben gehabt, die Orasponim und legt kleine Tische nach Bochum, nach 13 Jahren verkauft, nur kleine Fläscher, man nicht verkauft größere Fläscher. Jeder kleine Fläscher ist $100. Tomer macht da Probleme, wird das 100 Pfund. Pfund ist mehr wie Dollar, weißt ihr. מכאן ישר שרו ישראל, דרי משתה זוכ, אית גמחת מיני קינדר וסטרטרגס, אה? איך איך וייזן, אז אית בצון לי נבוך, ופרציק יור וסטרטרגס, וי אסתה בווייזן, אין ווך, וי, וי ידר תקיף בעלי חוילס, בעלי כוייחס, כולם בווייזן, אשר לא יקויח, והממשולו, בו אליוינים ובתחתוינים, לסייס במקרצוינוי, דימיצרי שפרוי אתם הרוגין ומבזינן, זוכתם ברינג וסך, לא זה נשתור עיניים, ארצו ברוך נגן זה בנק. אתה הלך יסחוי נזן, אתה צריך לגוס. מכאן ניסה שהוא ישראל. דמול צצחון גמקה צפרדי הרבו ישאי. ירבי לזולד ויסנזן רבו ישאי דר צפרדי היס גוון הנאסה זכס, גוון הזה השפייח צפדם. אז עשו דריר השפייח צזה על אקלדיקה. דגן צפרדי גוון נאס. ירבי לתזה הפור הזה, חבר'ה, זו מקומן. ירבי לרד נורף דר מצרי ועושה גוון דר ממונה אף צעסיקן דיידן עם בעלי חיים שנפשוי קוצו. אני קורא האקסטר פורציה פון צפרדים. צריכנו אונגים די צפרדי אותה גדת פופציק עם בית. זה אין גנצה פיג'אמה שנס. עם ידע ריר עליה עם בית נשריכתי כי זה הקווץ' פון הצפרדי אין האנדרות. איך הרן צופי לבדם, איך זוג איך יוגרת עם כמה מקום מסביס לצוליינג, אין הזוג כמר בנחתות מנוח גרגר בדי צפרדים. זה אין נשמע כזה. גאין יש צופי למדם. בקיצר דרעיד, דר מצרי ריר צריכם בית, אז זה את השלוף מטר שנשכנן. אבל די צפרדים הם גשרין, אז איך קיילס ושטייטן חזל, זויר. נלך תמיד דרש, הדרי שתגי כמה כגוון די קוילס. דרי משתה זו איד גשרית הווין אידן, איתי חמה זכה קוילס, יביל נרופ למד אויר. אבא מנתי גשרית, נף מיין הקינדה לך. ווס מיינטר, זה אפקר הוולט? יד גימיינטה זה אפקר הוולט. דרי משתה לוסד באינדיצאי צווייזן כאילי, כאילי. הוא יותר חפן, הוא יותר חפן. בקיצר דר מצרי ריר צחם בית, צוביסלח, הקווץ' ולצפרדי הדור. אלי כשנראה עם דיפיס עם פרטו, עם דיפנטופל. ויזוק מפנטופל אף אנגליש, שכן יש כן אנגליש, בוא זה לכתון. סליפרס, יו, עם די סליפרס. איזדו הצפרדי הנה ונקעה מלחום איזיב מינות. ביזר תראו, איזגין אומן, אתון גם צשלפן דיפיס, צמכור, חביל טרינקן אפס. אז אי. פבוס, לא מזן צירבייס פבוס. ועד גן צשטו בספרדים. הג'אבס, עבר הטופם זה אינפוס, את המסתום מדף נטרטן, אף הנאסה ג'אבה, את הגרגם הגליצ'ויס, אף הגנצה משטח פנצפרדים, נורדוס פלטמויס, קום צוין קיחר, טרינק תגלוס וסר, הג'אבה זה רעיין הנה וניק, זה רעיין ככוח הנה וניק, זה שרעי צפין הנה וניק, פומבויך, היה שלו יקויח והממשולו בועל יוינים ובתחתוינים, מידו כנגד מידו, ורקן בצול נזכה זכה חמבית הדבר, אז גשרינג את משראי נבדיר, אז גמחת נפשוי קוצו, את זי נפשוי קוצו, אז נשגם טרינקן, אסתה בצול נפט טרינקן, אסתה... דמלצי יקום אין קינים, דמלצי יקום אין קינים. רבו יסיים, כן, דוח נשרן צווי שודו, זה דו הכלל דו, זה דו סדורים דו, אירוגן שהוא תוירה. צי יקום אין קינים, אז איך הקינים, אז איך ויבייצים. אז איך הבאי, אז איך הקינים. תראי משל זוכת, מיינה קינדר, ומגידפת מחן רן גסן, אה? ביסי זה גיוון קינים, אתי בקומן הזכה קינים, בעוד אומה בבאימו. דמל צהורי, אף אורי וילי חד נור עבדי. דבוס הגיוון דר ממונה צושיק נחפ נמירים, נדגי פאצ'ט ונדגיזן הדנום הצורה הזדמידן. אל תקרון האקסטר פורציה, עם הכסורי. אם התנחתר את הקוילס נשתו בזוג זה מפה, בזוג זה מפה, מוחמד, הכלי נאינגל, את רצח שווייטר נשתו, פיר פרטור. מוחמד, ווס דרסח, לא סנשלופן דו, אין בלך,
Sein Weib sagt ihm, sie nicht kein Keulis von einem Kind. Sie nicht kein Keulis von einem Kind, geh sich. Geh die, sagt er. Geh die, beim Sofie gewinnen nach Ruhe. Boah, schließe, wie achia ביניהם. Sie gewohnt, Anomer hat gegeben, er sagt, grabbel in die Tier von der Schlafzimmer. In der Gema geh rein, in Terem noch drei. Wow, die Frau gestorben auf dem Ort. Und hat gesagt, was hast du gemacht, meine Kinder? Was hast du gemacht, meine Kinder? Efker Welt, ha? In Stub dein ist das bekommen. Ihr versteht, dass die Kufe von Gilui da ist gewesen? Ihr versteht? Damals gekommen der Dever und geärgert alle bei ihm ist, ihr habt gemeint, dass ihr das machen mit Zerayim, mit Sanzon, die kommen am Akas Dever in Amin und bei ihnen nicht gar nicht da. Und damals gekommen Schien, ihr habt gegeben meine Kinder zu machen, als ihre Bäders, ha? Und sie kennen sich nicht darum waschen. Ihr sagt nicht, kennen sich darum waschen. Aber ein Mensch hat Schien, kennen sich nicht darum waschen. Nicht kalte Wasser, nicht heiße Wasser. Und damals gekommen Borot, gehen dich alle Peres und alle Ilonois, ihr habt gemeint, sie in Ampflanzen, sehen euch, mefatech, sie mit Zerayim, tak, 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 bis 10 Minuten ist geblieben kein Apple in ganz Mitzrayim. Stock im Pri. Und die Arbeit zugenommen in ganze Kidneys, weil meine Kinder sind nicht die Mephatech von Kidneys von Mitzrayim. Und damals gekommen Choyshech. In Choyshech gewinnen ein paar Sachen. Aber wo sie gewinnen die drei letzte Tag von Choyshech? Omad lo yochal eishev, yoshav lo yochal. Lamoid. Einer, wo sie gewinnen müssen, ois dach ois ziehen in der Frie Amol, zieht man sich ois. Der gemacht, sie geblieben mit einem Tag verruf. Mit der offene Mäuel drei Tag. Gewinn der, was hat er weggestellt, ständen. Und hat ihm gesagt, das Stein schein, der andere hat er euch schneiden die Kopf. Und gewinn er ständ drei Tag mit Ente Eivon. Mit der offene Mäuel. Gewinn ihm mit dem Zessner Schnitzel. Ihr wisst, der Schnitzel, kurz von der Frigidaire, drei Tag, kommen wir ihm. Ihr versteht, was ich rede mit euch. Demals, ich komme, mache es bei Heurus. Der Rebisch, der sagt, jüdische Kinder reisen, bin ich Heuri. Ihr tongerert meine Kinder. Et ihr habt alle Heuri. Oh, ein Beis, das rein schon mit. Sucht mir, ich kann vorstellen, Chas v'Sholem, als kommen 15 Zolles in ein Gas, ein kleines Gas. 15 Zolles? Wow! Ich meine, dass alle gesunden, ich hab mal Herzattack. Ihr wisst jetzt, ein Beis, das rein schon mit? Ihr wisst, dass Zeoko gedäule, die Tiere allein sucht, sie nicht gewinnen, sie wird nicht sein. Ihr wisst, dass Zeoko ist gewinnen? Ah, es ist ein Pachad, Elohim! Ich hätte nicht auf die Sholem Beis, was ich gewinnen jene Nacht. Weil die Frau, wer sich gewinnt, abchor oder leovi, oder leimoi, und die Mitzrische gewinnt, ein größer Zadeikes, ja? Hat sie gejagt Kinderrecht von anderen, was verzeiht, das gewinnt der erste Kind. Ich stoppe vier Kinder in der Stub. Sog der Mann, ich habe schon von lange gesehen, die drei sind nicht da zu uns. Sie gewinnt gut freilich dort, jene Nacht. Chazal, sag noch, ich sage etwas von sich. Ihr und kol Pchor bei ihm, wo ist der Ramach? Ich rede nicht, wo ist der Renner an der Jam? Er hat reingelegt in Tiet. Der hat reingelegt in Ingele in Tiet. Also, ich mit dem Sitzler, wo das Stück von Tiet? Du hast da reingelegt in Binien, Schrappen Binien. Im Wasser hast du da reingeworfen, Schrappen Wasser. Mido, knaget Mido. Ich meinte, Ato, ihr dachte, die Gottel Hashem, Kolo Elohim, die Wadova, die Schazodu, die Gdeiro, die Bischlu, die Bischlu, die Israel, die Israel, die Reus und die Kelle von dem, ich gewinne nur mein Wasser mit Wasser. זה קלין דוגמה וזה חייכי בגזוק דוס, דו עזי פילינדי מפורשים עבדם. ידר זה אחו צריך גיצולת. מה שוור זה יכול לברוך ולכפורשטלן, אז איסרו יותר גיבוסת על הפלן הרייכת. דובר שזודו, על הפלנר וזה כבר עושה נישת הרויס. ובגויים דראים שאתה צול תוכח תבדי פלנר. איזה דימוסיים חמישי מקו איזוק, תעשי צווי אילויים אום גרדו. איסרו, מוישה דצלתם את כל אשר עושה השם הלקים, דוסיסת על הזכן. Und Israel sagt, wow, du hast gewinnt einen Plan auf dem. Auf dem ich hab das, und auf dem das, und auf dem das, und auf dem das, und auf dem das, 250 Sachen. Ato Yodati, ki Gott el Hashem. Mido kenaget, Mido. Atipo min hayam, was man umgesucht jetzt. Atipo min hayam. Chutz von dem, wie wisst ihr, der Maral Teitsch, der Zach Adash Be'achav, sagt, es ist drei Chalokim mit dem Akes. Der Zach sagt, er ist unterndrerd, Adash ist bechalal oilum, beachav ist von Eivim. Der Zach ist Dammzfardea Kinim. Der Rebisch dort bei Wiesn, koidem kola, der Balebos auf die Wasser, die niedrigste Sache auf die Welt. Also wie steht im Posik? Ki u al yamim yesodo ve al neorois, jechoinenero, Balebos auf die Wasser. Später der Rebisch dort bei Wiesn, der Balebos auf die Zach in die Wasser. Der Zfardea ist aus von die Wasser. Später Ofor, der Ofor gewohnt Kinim, das ist der Zach. Adash sagt der Maral, ist bechalal oilum. Der Rebisch dort bei Wiesn, der Balebos auf die Balechaim, Adash, Oiv, דבר איז מאיפוש האוויר, ונשכין איז מחמימוס מיסוד האש, דוסי כוי חוי זו סידו אינדי חלל או אילום. שפטר גיקום, ונכת,
נור פמיצרים נשפאין, יוויסט, הייץ' זיצת, בעצין דוקטר, אין דירכת זה זיצת מיצרין, די לינקה זה, אין זה קרצן זך, במקסקינים או דבשכין, בדרך כלל, ומי זיצת לב מעין אבוס קרצ זך, אית פן זך שלא נעיך קרצן, ואיסט נשפנדם, נשתי מצרים, נשתי מצרים, אילך הלו איגוש, הקוקט נשמיכת, הקוקט רחץ, אין לינק זה, הלכת, אבל דבשפע עוד גזוק תנאי נזנאי, איפוש האוויר, דבר, נישט, בעיד נישט, באחב זוג דמר אלפוני בורודיס פונדרוקיה ארבעיז מעל הרוקיה זוג תזה ירשוי רך אוי פי אוי פי פעל פני רקי השומיים חוי שחליקו ים מאוי רויס שפטה פחוי רויס אינדינפוש שזו סי איך רפון דיגש מזדיקה זכר ונכת דבורים סויטרים איש מסלקחס בסויך הבורוד איקן במאז בזיין ויקן זיין אייז אייז מתפייר צוזמן חוי פרקת המולאין אפון הצולב איז ממטפלין המקס קויר ונמקס חוים אינדזל באורט זוג תמבוס זוג ממצרים אם אית מקס בורוד המצרי זה רויס לתחב תעזה הבומבה פון פייר מיט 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 אייז אין ויכן זיין אויר וחוישך צוזאמען אז דער מיצרי שטייט אזוי אקלוץ און דער מיד דרייט זיך אין זיין שטוב און אפנט אַלע שיפלדן און ויכן זיין ראש מיט שטיל צוזאמען דאס פאלק מיין שווער זיך אין וואך זאגן די וואך זיין יארצייט נאָט איך זאגט אין מאקס פארדיי איך גיבן אַ מיצרי שטוב איך גיבן אַ חום פאבוס ער זאגט דער מיצרי נאָך צוויי טאג נישט שופן און די צפאר דעם שריין פון אַלע זייטן זוכט זיין וואי מאכט מיר גלוסטיי א גלוסטי ארציניש זוכט זוכט זיין וואס זוכט די זוכט זיך ארניש שרייב שרייב איך ארניש ער שטוט צו שרייבן גייט אין קיך און ער ברנגט די טיירס דה טלערס וואס האמ gekeift זייט מיר נאך שוס טוט מיט דעם זיין קושר אייד ני קען דאך נישט פארשטעלן ער צו ברעכט הוס משבר קיילי מחמוס דאס זיין קליינע אווירס בום ערפט איינה וואס טוט זיין קערן Ihr weiß weiter nicht, da? Sie bringt die Gläser. Die Teller und ihr die Gläser, alle Kinder entläufen die Seiten. Ach, Huben in der mitzrischen Stub, leben sie, wohnt der jüdische Mischproche, sie macht sich zwischen sie, sie kleine, sie a Geveswand. Ja? Die Frau besucht ihr Mann, Jeinkel, du hast nicht gehabt genug Emune, Jeinkel. Ich hatte gesagt, man sei eine Klach von Avram Mitzrich wie Jeinkel. Ah, es hat kommen ein Tag, ich hatte gesagt, ah? Es ist nicht geglebt. Es gibt eine Ausgemutschung auf dem Wasserträger. Guck, es ist ein Päcklach, geht Dollar, haben wir da. Wie geht es, wir machen alle Einiglach. Dir ist im Boropark. In der Tag geht man in Jerusalem, Rabbi Isai. Gewinn sich zu dem Rayon. Es ist doch sehr, das Schrecken, sag ich so. Es ist doch sehr, es ist doch sehr schöne Eiser da. Ihr rot hat Toes, die ganze schöne Eiser da, sie gegangen wird von Jerusalem. Ihr wisst, das steht in den Sforim, als der Tama Peiro ist gegangen in Goles, die Joifi ist gegangen in Goles, jeder Schenkeit, was sie da in der Welt kommt von Jerusalem. Glebt mir, sie seien schöner wie da, seid nicht, hat nicht, sein Rach ist dick, alt zu sein in Ordnung und mit die Schiene zusammen. Willt ihr schon, ja? Wir darf sagen, dass man keine Eulam, den beruhigen, weil du hast eine Semene, wo sie, er sagt, Jerusalem sagt, ziehen bis da, weil er kann nicht trachten, also los, stopp sein Neues. Dein Neues in Jerusalem ist ein schöner wie da. Die ganze Schenkheit, die gegangen wird, sie sind Goles. Schön, Al-Korponim, ihr versteht. Sogt der Aidische, sogt der Zirman. Ich komme zurück vom Geschäft, sogt sie. Sie gestanden, Mitzrische, gestanden in die Lein, fahr mir. Drei Jabes, dann gewinnt er in ihr Kleid zugeklebt. Drei Jabes, und sie halt kurz von die Säckel, wo sie gekäft, als sie die Säckel, was sie brecht die ganze Zeit. Aber die Jabes kriegen ihr. Aber die gegämmt sie sich heißig mit Meisen. Er sagt ein Enkele, Moshe Rabbeinu sagt, mir geht schon bald der Reus. Ich weiß nicht, ich merke reden, als sie sagt sie ihm. Sie doa sagt, was hat mein Film von Mitzrayim. Sagt er, wo ist der Film von Mitzrayim? Ich mit Makas Fardea. Sagt sie, sie ist still da bei den Nächten, sie ist still da. Ihr versteht, dort nicht, sie sagt, Keulis am Iwaf Tellers mit Gläser und da ist, aber da ist nicht gewähnt die Macke. Sagt mir, ihr könnt machen, da rasch Neuro und da. Da habe ich da kennen, ja. Kurz von dem, ihr habt einmal getracht, wie wir sind im gewohnen Erfolg, Bnei Israel Poru, וישרצו, וירבו, ויעצמו, ומוי מויד. שישו בקרס אחד. רבו יש לסידו עדי אין חזל שישים בקרס אחד. מזל טוב! ועושה את גיבורון זכציק. ידע ראינו עוד גפן תלעיני שיבר, דף נשתר, דף נשכים טייבס ונקיינם. ביזה פור לידס עוד רגעת סניפים, עוד רגעת הרשס ונישיבס. ועושה יש לראות צן קינדר, צן לידס עוד רזק סונדר תלמידים. נשקושה, אה? וזה זכציק, אין הרגעת הרוב תומבוס, אין הרצטופתם, זוכת המילה איך, או בדי קינדר, זוכת הרווחה קינדר, זוכת הדוין, די קופה, די זקל, זוכת הרוויזמיר, זוכת הרגיבחתים, זה שלופם. זכת סי קינדה לך, אז זה קליני, אז זה... ידר אין הרסת הטרופנס. זוכת מר, איך, הפלוס ירד מתייך. איבאי זו שישי משוור צפה שתן, לא מזון שישו. שישו, מזל טוב, שישו, אלה זה נגיזונט. הרבה, כי ואי גרנגילי, אנשה סוף ברוכס, קוק דוטן, אלה גיזונט.
נו, ווס טוט זה יולדס, גיצה למאמה אפשר? ירמאמה זה ירגותה, אבל זה עוד זקסין שידוחים, זקס פר בר מצווה, זקסי מיטן, זקסין גיטה גימל, זקסין זה, זקסום חזן ליד ידיו, זקסום גאית קינדה דלת צבוכן ידרין הזקס, זה אלץ גנט מיט זקסס. יבוס כן זיתום כושי גזוק מזל טוב. די יולדס אותה שווסטר זה ירגותה, אבל זאת חזן גאית פר היום, ויהיה נבוך, זה גאית ארץ שמול הלי, זה זקס קינדר, איזה יופן דירסן זקס קינדר, זה פרוביר תוך קינגה הדרוכה, ויהיה מיטות הזיות נוצ ויין, ויטות ממית זקס קינדר, אבל די יולדס אותה בעיה, אבל יהיה נהיות צריך גאית, ברוך השם, זקס. ומפר צווי יור, צריך גאית, זקס. עוצי אחצן קינדר, צווי יור כבומטו. זוג תמיר, יראות קינדר, ברוך השם. היא כאן צפור שלם, תהיה נהנה מדון אוכפינף. וואי, הכבשי, בואו תיקום מנהר צעשיר, המול. ותיר בי ותיגדלי בעדי הדויים, זון חזל, אל תקרי בעדי הדויים, אלו בעדרי הדורים. אז איך כמה, אז איך מסס פון קינדר, ונבו, ונדוס, ונטר, ונטר הפולק, ועושי דגרסת מעצמה אין דבלט, מתאגזי רפונה כל הבין האי, לא ידע יאויר אותה שליחו, ונדרי בשתזוק, לא מזן, לא מזן, נראה פצחו מתמיר, פן ירבי, חייך בבייזן. זו הרמב"ן עם המדבור, שייבת לוי, דקרסטה של קלנסטר שייבת. זוג דרמב"ן ויקן זין. משור זה השם, זה ניש גיבנשט? זוג דרמב"ן, אף זה ניש גיבן דגזירס עם מצרים. אבם סיגבן דגזירס, שאויו הקודו ישבורך הוא אוימר. ניר הדבר מיוקום, לא מזן. לוי זן גיבן גיבנשט, דוקטר, או ברבוי פנטיבי, נורמל. או מדוי גיבן האקסטרה הנוגל, לא מזן. או תגיבור, עזב האיש רצו. אבות מגיעת קינדר תחס התפוח. זוג מסיס, זוג מסיס, סטרילי דוד, סטריל, ויזוג מסטריל, סטריל איזה? סטרל, יא, זה יבא. אה, די, גט, נשמע לוחם, זה נה. אומר, יקומן, אגבי חורש וחורש, גזען המולדי טרקטוס ומשר די שני מידי, יקומן תזכר לדוד, נתחס התפוח, די מצרים, עוד הרי משתר גזעוק, פי פי חון, את גינו מדים על אוכים, אונטר דרר, די גיוון דוד, טויז אינטר קינדר, ביז ויפל יור אלט, וייניקי ודבש מסלע ושמם מחל משצו, ביז צווי דרע יור אלט, ונדמולצום זה גיווקס ומפונדרר, דאפדם זוקטמן צייד הנחת רבובו, כצמח הסוד אין הסתיך, ונזום גיווס תלין די וגע אים, קומטו אינטור אינגלה, מוישלה, ואו די גימח פייס, דר מהלך גבריאל. יפה שטייט וסתחוג איתון דור. תתאי לזוך תנפר שסייקף, אז דוס עליין דברינג אין אבס השם ברונס, ושיבים נפש יורדו אביסכו מצרימו, ואתו סומכו השם אליקחו ככוח והשמיים לא רואים, ואוהבתו ששם אליקחו ושמרתו משמרתו ויחוקו יסוף ומצווה יסוף כל היומים. איפה שתי דוס דוס צחוק איתון? נוחה עם פורשטלף ומוי ריחו מזלצל זין לאין לנשמו עושה דיווח דיורצייט. שלי מלאי ברבוי שיצחוק. איי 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 איי, ויות אויז גיקוק תא מצרי שמשפוכן דמתוק ויציאס מצרים. זה גיוון גרחת, אז יכול נשגלו סתבר וגן, זה גיוון גרחת. ויותו הסגיקו כתה מצרי ששטוב, אין דנטוק ויציאס מצרים. זו כתה די מצרי ששטייט לב מיר בחור, ונזי קלפט קופים ונט, נזי ויין, זי שלט קלולס די אידן ומפרוי, וזי עוד גילית, נזי עוד נוח לונג'רי פומק הסדם, לונג'רי, חושן גילרן את הפובר את הרחוץ. יבייסים שוס לונג'רי, פומק הסדם, מוצי נוח לונג'רי. אין דה צפרדיה שטייטוס גארגץ וציגנו מן צווי קינדר, דר אורו יבנוך צווי קינדר, דר דבר אלה באימס, דר בורוד אלה פיירס, דר ארבע אלה קיטניאס, ציצו ברוכן די ודיגנץ שטוב, שטייטין מקס דבר, צריך צו ברוכן איך תחפוצים, ימיתן דר ושמשין גיגן יפייף, ימיתן דר פריג'ידר, אה פרקט נישט, ונימיתן דר בחור שטוב, זה קלאפ קופן ונט, ימיתן נידוע קלאפ הפנטיר. זה כבר המצווה ססד אורייס, שטייט היידיש אפרוי, שולם, מאמי זום, ויזוק מאמי זום, יו, מאמי זה שטוב, די מצרי שער, תסידו הידי שפרוי, או ציגבולת מקבל זה עם פונאו בגרזן, זאת אז הגרזן, אז האק, או באיך שהוא, זיגי צוצו דתיר, די הידי שזה זה מוי צחן בעיניו, אז אין גנץ מצרים, מנר במנר פרוין בפרוין, אין ילב מות, כאין אני שמוי צחן גיוון בעיר הזה, זה מאמי זה שפירת, זה נמת פסע טישו, זה מאח דרי דיטרן, Was kann ich tun von dir? Du bist ein exzellent Freund. Ich hab alle Mal getracht. Alle liegen in der Tür. Oh, ich steck, wenn du kein. Aber sucht sie. Und die Freude, die jüdische Freude geht da drunter runter. Sucht er, röge, röge. Sucht er, sicher kannst du tun von mir. Du weißt, dass wir gehen, die in den Hashem Elokeinu. Ja, zu lebt damit dein Sohn gestorben auf Dreher. Ich sehe seinen Kopf von dort, von dem Zimmer. Aber, verwusst liegt er auf Dreher, der Gestorbener? Weil er sich nicht gut darum geführt. Und sie, als Schlotter, sagen, was du tanzt mir auf mein Blut? זוג ציר גריכטי גריכטי, גיבוס כנד רלפו. זוג ציר אפשר כנסת מגיע מהביסל תכשיטים, מהביסל בגודים, וייסט, זוכה יונטף, חג השם לונו. זוג מבוס וולצי גדפת אמפרם בויפן טיבי, אף איידן למויפן. דוג מדווייז ואימי ציטופ, תומד נשלט עוד בבייזן.
a wenn sie geredet was sie zulem sie standard und hab dem standard waffen pony mal rein mich schuge zum tag bist du ihr tut aber gearget unser lem mich der gem tachshit im mamesh mich schuge bist du auf von sinnen sog die tere va schem nosan es khinom bein mitzrayim va yashilum a viele wo was mut nicht gebeten sie sucht dir my pleasure ich hob azach was sie passig von dem idalach ich weiß die freuen im mond mit die passig kann ich doch nicht Sie passt sich zu dem, und sie passt sich zu dem, und sie passt sich zu dem. Sie hat euch geledigt, die Sturm. Vielleicht mein Schwer, sich eine Woche sorgen, mit auf seiner Lampen. Der Chen ist gewähnlich Gabi Laschim, und gendig Maschel, gendig die Chen. Sie vermacht die Tier, sie macht sich dem Esped. Noch zwei Klolles. Und sie nehmen uns zu, alle Tachschittim und allem Gottim. Ay, der Rebbe ist dort gekommen, weiß Nazars Balabos auf die Chen. Asach mol in Leben, ment am Mensch. Lo, man muss sich Chen sein bei jenem. Chepachapen, geschoren mit jenem. Ui, Aschot, Dodem, Chepachapen, geschoren. חפ קשורים מדם איליגן בשפר את הרבחן חיין. פשטייתי מצרים וסיד גוונקין סיכוי. זול זיין יצטר חיין, נוח עזה היור. אבל אז דרי משטר מחת חיין, יזדו חיין, חיין וחוב הידיתן השם. גם הוא איש מוי שגודל מוי בעיני אבדה פאור בעיני אום. כן פשטיין אז עזך? דווקא אין ברוני ונסגימן ותימו לאור רצוי סעומת כבל זך. זה אין פיין מזה, דמול תות מפיין גיית. weil der Rebisch da geht dich ein und später ätzem ich zias Mitzrayim oi oi ich sag amul vorgestellt wie ist das jetzt gesehen ich zias Mitzrayim ich doch auf Mitzrayim vielleicht sagen 3 Milliarden Menschen sagt man lohme sagen als Rav Bold schafft er ab der Fester Nogid er nimmt er aus dem ganzen Eulom auf Anessiem Poilin auf Kivro ist Zadikim und bei Mama ist er größer Eulom sagt man wie viel Zeit hat nehmen bis mit sich wie viel Wochen bis mit und er fragt auf dem Bus wo ist er mit die Päcklach mit oh vergessen dein Päcklach vergessen dein Eier rein ihr wisst 3 Milliarden Menschen Wie viel Zeit hat genommen, bis um gestanden mit Suder, mit Spuches, Schwotim? O es, Oesrer, man kann für ihn schorim, ein oid milwad oi. Und Krias Jamsuf, kol ma schettin noch mal war geschlimm oi. Mame, ich will trinken, Grapejuice, zzzzzt, agloz, mit Eis von Eivon. Man hat geendigt, dass ich gewohnt, sticky auf der Erd, sie gewohnt, also ist nie krasch gewohnt. Was, das achoget und dorten, wai, wai, was war am Achis, die Mitzrim. Und später 40 Jahre, der Rambam ruck, die ganze 40 Jahre mitwurf, der Rambam mitzies Mitzrayim. Mann, Slav, Beir, was, ein Stein geht auch ins Wasser, nur zum Stein, zum Lein, zum Trinken Wasser, kann starben von Durst. Nein, ja, der Nossi gekommen, gemacht mit den Stärken, sie gewohnt, als ich am Ajonis vom Wasser, mein Sackim. Was sind mit Brodim, sie da erklärt, was mit Käfte auf dem Geschäft, auf der 16. Wo? האיש המעובר הזה, דר בגד, זה גיבוקס מטיר. זאת גאה דם קינד, אותי אוהז גשניתן, חיליק וסגוון איבריק, זאת אונגיטון דם קינד, זאת גיבוקס מטם. בדיבר מצווה, זאת גיבוקס קפלוץ' מתארקל. שקושה, אה? שן אפונלס וסירת כיף מאפיונטף. השיעור כלולי נמונה, דרי בשטרונס גיגבן. והשיבוי סו לבובך אופן די אמונה. דרי בדף מן רבחץ כל הזו, ונשתי מפלג זור נעמול. זו בוז דרי בשטרק ועוד מזול קיין מצה זימתק, מזול קיין יציאס מצרים זימתק. חגיגי מביס להפזוך ונציאס מצרים. יקוויס אז רבחץ כל אותמול גזוק תאימצן, זו זן זו סתום האנט מתייציאס מצרים, אז זין המוצלח. יציאס מצרים, חוגרת המייס לנכתם ונאימצן דו. אז רבחץ כל גוון זה יצוף ברוך נאים תוגר, גוון זה ירלט, הגילג עם בית, ממש את גזוק אותו הם גזוק אותו משגיח, יחווי סף עינם, ואז דו משגיח אותו מאויר רגיוון, צולבדם אותו הקשר צויסייס מצרים. זוג אתם ויו עזי, אז איך יסוני, אתה זכוף גילבת. סייס מצרים וזה אמונה, אמונה. וידעתם כי אני השם. המילפת אמונה, איזנדר ורטר, מילפת אמונה, וילמן אלוקוס, וילמן תירה, למען תהיה תורס השם בפיחו ביות חזוק, אז אני גבור דורשתי כשאתה דורשתי כשאתה מצרים, עום דונבים שביניהם, מביל תירה, מביל אבס השם, מביל אירס השם, מביל מידה, אלצה, אז אמיר שפיר די אלוקוס? אז אנטר ורטר. דוסי די שיינקת ונציאס מצרים. דרי בשלה זו נוזל אלף ומזול זוי חזיין. למען תספר בו זנבים חו בן בן חו. וידעתם כי אני השם, מזול ויסנה דרי בשתפיר טלס. יחביל אין דיקמו ברחביל, יחזר דמון תמייס, יחביל רב שולם שוודרון זצל, עוד גזוקת מיין תתן זיכרון ילבוך, מיין תתן יבין הגרויסר מגיד, רב שולם את גיאלת נעזר זי ממשיך. אז אם מירת פה אוילום, אם דמון צחה מייסה, זה עשים את דר אוילום דאפרן די מייסה. אה, הביל תרה מייסה, יחן דיקנוך המינות, זה הגזר הסקוסו במדף מה שעב דימינות, זה נשגפר לך, יו, מכן זו גם מייסה. המייסה עוד מעלה ליב. אה? צווי כלן המייסס, יחן דיקשן. תשווה קצת נשת. מזוקת דר רבד הרייץ, דלובביץ' הרייץ,
Ich gewinne in German, ich sage, amol gewinne dort, ich weiß in Russi, ich gewinne sehr kalt. Man gedacht, ich habe mich gesetzt auf ein Zweites, man gedacht, ein bisschen Schnaps, ein bisschen, man gedacht, ich habe mich trinken etwas. Und man gedacht, ich bringe einen Trunk mit Kohl Mechir. Wie viel ist das noch kosten? Er ging in Enkel, ich bin vermacht, der Zweite nicht geht, der Dritte nicht geht. Kitzel, kommt auf zurück, seht ihr ein Schicker, liegt auf der Rote, eine gute Flasche. Bekt er sich auf zu ihm, er sagt ihm, wie viel kostet das? 5 Rubel, ich gehe dir 10. Er will nicht. Ich gehe dir 20. Er will nicht. Ich gehe dir 50. Er will nicht. 100. Sagt er, ich verstehe dir nicht. Sagt er, was verstehst du nicht? Du gibst mir 100, ob ich 100, ob ich auf dem Fläschel, ob ich ganz Moskwe. Ich verstehe nicht. Ich hab dem Fläschel, ich gekomme der Reihe zurück zu dich, Abur, er sagt, Chevret, kein Trink hab ich nicht. Aber eine Maskone, was darf er ausgeben von einer Zweite, das hab ich. Wir nehmen den Fläsch und mit ganz Moskwe. Aber ich sage, ich gebe mir einen Fläsch. Ein Fläsch von Emune! Und auf dem will ich sagen, die zweite Meise. Erd gut, ihr, das kennen Sie auch mal Schabestisch. Amere, die gute Meise. Erd gut. Erd, mir erd doch aus der ganzen Welt. Bis aus dem Zadig doch. Erd sich ein. Mir sagt sich, wenn es ein Rebbe, was das vielleicht machen, Sachen, was bei der Klar macht man nicht. Ein Rebbe, ein interessanter Rebbe. Einer gekommen zu ihm und sagt, Rebbe, ich habe gesagt, Midas Akas, ich kenne schon ihn, ich kenne mir nicht vertrauen, ich kenne sich schon alle nicht vertrauen. Gut, also, Gehat, Chotche, also, er kennt das. Da haben wir, sag Menschen, die sagen, ich habe nicht kein Kass, nur wenn mir recht mir ruf. Versteht? Jeder sagt, recht mir ruf und er hat nicht kein Kass. Aber, sagt ihm der Rebbe, was wisst ihr, er brauche, er ist Gule? Nein, ich will Aize. Sagt er, das darf man, das hat er die Schmeiz, so, mal Aize. Es gibt eine Kabola-Skoll dort, sitzt beim Dreußen, ich hoffe, der Rebbe, dass man gerne mal gute Aize von dir. Schei. Der, 2 Minuten rum, ruft der Rebbe dem Gabe, er sagt, du sitzt du Aid in Dreußen, geh mach ein Glas Tee, so nicht einmal, ich koche dich, sondern nicht werden verbrennt. Und erst, wenn du gehst zurück, gib ihm ein Gieß, so ist auf ihm ein bisschen. Erst, also, der Rebbe hat Leuchisch gewinnt, er hat gebutscht, aber euch redet. Er hat gesagt, geh ihm ein Glas Tee, er hat gewollt, bedarfke der Mensch soll ehren, aber soll er meinen, der Rebbe will nicht, er soll ehren. Ihr versteht mir? Er hat gebutscht, euch redet, כדי er soll ehren, aber er soll meinen, der Rebbe will nicht, er soll ehren. Schein, jener hat gehört, er sagt der Rebbe, er sagt auf ihm große Sachen, aber er sagt sicher, er hat nicht kein richtiger Doss in Kohl, er will doch etwas machen, das Stil redet, und er redet also, er burscht also, etwas nicht mehr in Ordnung. Aber, lass mal sehen, nie, Maximum, was ich darf waschen, dem Chalat, wie viel kostet, $10, $15, Schein, jener geht, machen doch das Ding, und er gerät sich zu, er guckt, von wo geht er kommen? Guckt von dieser, jener kommt darüber, mitten geht der Magisois. Ui, wie, entschuldig, sorry. Sagt er, was entschuldig sind? Ich stehe, wo zu waschen im Bauernpark in Sus, wie sagt man das? Ja, nicht gefährlich. Kurz zu nehmen, sie hat Zucker da ein wenig. Weißt du, in der Rebbe, in der Baastufe, in der Rebbe ist gegossen auf den Zucker. Sie geht kommen, Zucker geht kommen. Boah, schöne Sache. Ihr nehmt Tonner Seife, mir gießt auf euch ein Glas Tee. Schöne Sache. Schön 2 Minuten herum, ruft der Rebbe noch einmal dem Gabe. Er sagt erst und weiter, er burscht euch. Er sagt, ne, geh, bring ein paar Benklach. Wenn du kommst, gib ihm einen Knack, also nicht zu brechen die Beine, aber... Und er sagt weiter, ich weiß nicht, was der Rebbe planen wird, aber er rettet sie euch, er butscht euch, was tut sich mit ihm? Schein, er geht, bringt ihn ein paar Benklach, und er kommt zurück, und er geht, waff, entschuldigt, schon zweite Mal! Sagt er ihm, was soll passiert? In der Stube von der Rebbe, es war auf dem Benklach, dass er steht da, wie sagt man, wenn sie passiert, ein Accident, er steht ein Accident, da ist der Stube. Schein, der Rebbe ruft ihm zurück, er sagt ihm, sag mir, du hast gesagt, du hast damit das Akas, wie viel Chogizem von da, und geworfen auf dir Tee, sagst du sie da, wo zu waschen Godim, sie Zucker kommt auf mir, Zucker, mit geworfen auf dir, da, sagst du, schon da, sagt der Rebbe, ich kann empfern? Sagt er, ja, Rebbe, du hast nicht bemerkt, du hast gerät euch, ich habe verstanden, dass sie geplant wird, wo soll ich um Kass? Sagt ihm, der Rebbe, weiß ich, was sie dir jetzt sagen, gegen dein Kass, also das Verstehen, alles, wo du gehst, darüber ist geplant wird. dem Fläschel darf man mitnehmen, jetzt hier ist Mitzrayim, Emune, der Rebbe ist auf vierter Welt, wer sie gekommen spät, soll nehmen den Disk und aus einem Foch es 10 Mal. Seid alle gewünscht. Schäm, irgendwie zehn bis stark bedanken, aber gönne Busche druck von der Mori, dicke Slahaves, die gewettet wurden, mal jäuze mein Leben, nicht nosse mein Leben. Kann man der Kasche, wenn du dich bockle sagen, soll ich dich hibern, um zu mir zu schnell mal in den Kopf, was mein Zitka. Jagdil teure, die Jade, Kaddisch. Thank you.
nicht verloren erscheinen, check du. Schubes away, da bekicken dann Packets. Wir können jetzt gehen für irgendwelche Teure, aber ich muss das helfen, die ganze Welt, jetzt sitzt ich schon im Tag, man spüren die ganze Welt, die gewaltige Sieger Raben. Jeder, was kein Sieg hier mit der Kreditkarte, der Check für irgendwelche Teure, der mal gewaltige Sieger Raben. Aber der Wahl, eine nicht verloren, du hast Check. Schubes away. Mit Simonen.